עד הסוף, לא מבטרים. ברוכים הבאים לאקדמיית הלוטה ליברה הראשונה בישראל. הישר מברזיל, כאן אצלנו, בקאנטרי קלאבי באר שבע. לוטה ליברה בעצם זה מונח פורטוגזי, לוטה זה לחימה, ליברה זה חופשי. משם הגיע משמעות השם, לחימה חופשית. כאשר בלחימה חופשית ההתמקדות העיקרית היא קראטה, קיוקושין, אגרוף תאילנדי, מויטאי, ג'ודו, ג'וג'יצו, טכניקות של סאבמישן, זה טכניקות של הכנעה לקרקע, של לקוחה מחניקות, בריחים, זה בעצם מרכיב את הלוטה ליברה. פעם היו אלה הג'ודו והקראטה שהפכו לטרנד בקרב בני הנוער, עכשיו הלחימה החופשית הולכת וצוברת תאוצה. קדימה עובד! הרים את הידיים רם. בכל זה הגיע לרמות הכי גבוהות. זה עקף את כל הענפי ספורט האחרים. כשהתחלתי, הייתה תחרות, ולא כל כך זכיתי. אבל כשהמשכתי, אז זכיתי. הביצועים המרשימים על המסך שלכם לא רק מצטלמים טוב, הם גם הרבה מעבר לאומנות לחימה. משמעת, ערכים, דרך ארץ, חינוך, לויאליות, כבוד הדדי. זה החיים שלי, אני חי את זה 4 שנים כבר. אני מתאמן בוקר, בוקר, ערב כל יום. לא ממש מתעסקים איתי. כי פעם היו מציקים לי ומציעים. להורים המודאגים, וגם לאלה שסתם מעדיפים את השפה הנוחה, אל חשש, אתם יכולים לשלוח את הילד או אפילו להגיע בעצמכם. הלוטה ליברה מספקת חוויה של ממש. כל אחד מתאים, כל אחד יכול. הסולם מאמצים נבנה אינדיבידואל לכל ספורטאי וכל לוחם, ככה שהוא מטפס בסולם המאמצים, בקצב שלו, בזמן שלו. לוקחים את הטוב מכל אמנות לחימה, וזה מה שמרכיב בעצם את הלוחם האולטימטיבי, הפרי פייט.